everywhere in Gaza. בעוד שהמגעים המדיניים נמשכים, ההיערכות הצבאית מתקדמת לקראת תמרון לרפיח. שני קשיים עומדים בפני ראש הממשלה בבואו לקבל החלטה בעניין. ראשון הוא מול ארצות הברית. In the absence of a plan to ensure that civilians will not be harmed, we can't support a major military operation in Rafah. And we have not yet seen a plan that gives us confidence that civilians can be effectively protected. וכדי להשיב לאמריקנים, ישראל כבר עושה את המאמצים להסביר כיצד יגיע סיוע הומניטרי לכל חלקי הרצועה, גם במהלך מבצע עתידי. Over the last few weeks, the amount of humanitarian aid going into Gaza has significantly increased. Getting aid to the people of Gaza is a top priority, because a war is against Hamas, not against the people of Gaza. אבל הקושי המשמעותי עוד יותר בעבור ראש הממשלה נובע מהעובדה שכניסה לרפיח תוביל כנראה לעצירת המגעים לעסקת חטופים. יש בממשלתו מי שדורשים להמשיך קדימה עם הפעולה בכל מקרה. אם חלילה תחליט להניף דגל לבן ולבטל את הפקודה לכיבוש רפיח באופן מיידי, לממשלה בראשותך לא תהיה זכות קיום. לסמוטריץ' הצטרף גם בן גביר שצייץ בטוויטר תזכורת לנתניהו כי עסקה מופקרת כלשונו תוביל לפירוק הממשלה. אל תיתן לקולות מתוך הממשלה שלך שקוראים להקרבת החטופים לקבל את ההחלטה במקומך. כניסה לרפיח לפני חתימה על עסקה תעלה בחייהם. השר בני גנץ בינתיים התייצב מהצד השני וכתב, הכניסה לרפיח חשובה, השבת חטופינו דחופה ובעלת חשיבות עליונה הרבה יותר. אם יושג מתווה אחראי להשבת החטופים והשרים שהובילו את הממשלה בשבעה באוקטובר ימנעו אותו, לא תהיה לממשלה זכות להמשיך להתקיים. דבר אל בני ישראל וישאו לרפיח עכשיו בכל הכוח. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. וכשהאיומים והקריאות לעבר נתניהו מגיעים משני עברים מנוגדים, שוב נמצאת ההחלטה לפתחו של ראש הממשלה.